תקן מדפסת מסדרת HP Ink Tank 110 כאשר נוריות העזרה וחידוש הפעולה מעבבות, או שנוריות העזרה, ראש ההדפסה, השגיאה וחידוש הפעולה מעבבות. הסר את כל הנייר וההפרעות ממגש ההזנה וממגש הפלט. כשהמדפסת מופעלת, נתק את כבל החשמל מהמדפסת ומשקע הקיר. פעולה זו מאפסת את המדפסת ומונעת נזק בעת ניקוי חסימות. סגור את מעריך מגש הפלט ואת המגש. פתח את דלת הגישה החיצונית ודלת הגישה לראש ההדפסה. מבלי לגעת בתפס הכחול, החלק את הגררה לקצה השמאלי והימני, תוך הסרת חסימות והפרעות בנתיב הגררה או בינה ובין הדפנות הרחוקים. סגור את דלת הגישה לראש ההדפסה ואת הדלת החיצונית, ולאחר מכן הורד את מגש ההזנה. בתחתית המדפסת, דחף את שתי הלשוניות שבדלת הניקוי כדי לפתוח אותה, ולאחר מכן, הסר חסימות והפרעות. דחף את דלת הניקוי כך שתצמד בחזרה למקומה בנקישה. חבר מחדש את כבל החשמל למדפסת וישירות לשקע הקיר, והמדפסת תדלק באופן אוטומטי. הרם את מגש ההזנה, טען נייר והתאם את המכוון. פתח את מגש הפלט ואת המעריך, ולאחר מכן במכשיר הנייד או במחשב שלך, הדפס מסמך. לחץ על הכרטיסייה רשימת השמעה ביוטיוב כדי למצוא סרטונים של HP בשפות אחרות. וחפש את הערוץ שלנו כדי למצוא סרטוני תמיכה רשמיים של HP.